שלום. שלום, אני דנה, אני חרשת, זו גל, המתורגמנית שלי לשפת סימנים. שוב, בבקשה. אני יכולה בבקשה להעביר את הכיסא לידך? למה? בגלל שאני לא יכולה כל רגע לסובב את הראש. עדיף שהיא תעבור לידך, ככה תוכלו לדבר ביחד במקביל. אוקיי. בסדר, אין בעיה. כן. בברך ימין יש לי כאבים, אני מרגישה לחץ. הלכתי לרופא אורתופד אחר והוא אמר לי שאין לי שום דבר. אבל עדיין כואב לי. אוקיי. כמה זמן יש לה כאבים? תשאל אותי בבקשה, בגוף ראשון. אל תשאל את המתורגמנית. אוקיי, כמה זמן יש לך כאבים? חצי שנה. ואת יכולה לשאול אותה אם היא קיבלה מכה או נפלה? הלו. כן, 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 לא שכחתי אותך. היום בשבע. אני פה באמצע, אני אחזור אליך. תרגמת את זה עכשיו? כן, אני מתרגם את הכל. אוקיי. אני רואה שהביקור אצל אורתופד לפני שנתיים, כאבים בברך שמאל. לא, אל תתרגמי את זה, זה סתם מבלבל אותה. סליחה, זה התפקיד שלי. אני חייבת לתרגם את כל מה שקורה בחדר. הבנתי. כן, בסדר. אני צריך לבדוק אותה. תגידי לה שתזוז עם הכיסא לכיוון ההוא. זה כואב? לא. וכאן? לא. אוקיי. בואי נוריד. בואי נעשה סיבוב שלם. עכשיו את, לבד. לא כואב. שום דבר. בסדר גמור. את יכולה לחזור למקום? אני לא רואה שום דבר חריג. אני נותן הפניה לאולטרסאונד, אולי יש איזו דלקת קלה. תחזרו עם התשובות ונמשיך משם. איפה עושים אולטרסאונד? פה? לא, במכונים מיוחדים. ההפניה כבר במחשב, את יכולה להסביר לה? זה לא התפקיד שלי להסביר. אני מתרגמת רק מה שאתה אומר לה. כן, בסדר. אז תלכו למזכירות ושם ייתנו לכם את כל התשובות שאתם צריכות. אוקיי. תודה.